המשפחה טוענת, ראינו את הדברים, מדובר בדיכאון שאחרי לידה, וזה קורה יממה אחרי שהגבר, אותו גבר שרצח לפני 21 שנים את אשתו, אחרי ששוחרר מאשפוז פסיכיאטרי, עברו שנים, והנה שוב רצח את בת זוגו השנייה. בעניין הזה אנחנו רוצים לדון עם שניים, שלי טימן, לשעבר שופט בית המשפט המחוזי בתל אביב, שלום לך. ולדוקטור אילן טל, פסיכיאטר בכיר, מנהל מרכז דוקטור טל לתמיכה רגשית ונפשית, שמתמחה בדיכאון שאחרי לידה. שלום גם לך. שלום וברכה. שלום. אנחנו, אותך הבאנו דוקטור טל, כי באמת, הנה שמענו עוד בתחילת המהדורה, על הסיפור של דיכאון שאחרי לידה. אנחנו לא נדבר עכשיו על המגזר הערבי, ששם יש בעיה כנראה חמורה הרבה יותר, משום שהמודעות היא לא מספיקה. בכל זאת, דיכאון שאחרי לידה, כמה הוא שכיח, ובאמת כמה מקרים הגיעו לכדי מקרים קיצוניים כמו הרצח הזה שהתרחש כאן? קודם כל, דיכאון בכלל הוא מצב שכיח יחסית. אחד מכל חמישה אנשים באוכלוסייה לוקה בדיכאון. אחרי לידה יש כל מיני מצבים נפשיים ורגשיים, חלקם שכיחים מאוד, כמו הבייבי בלוז שנמשך כמה ימים, איזו ירידה במצב רוח, שבאמת מופיעים עד מצב של דיכאון קליני, כמו שאולי קרה במקרה הזה. כמעט 15% מהאנשים אחרי לידה חוות דיכאון קליני, מצב רוח ירוד וחוסר חשק ובעיות בשינה, שגם ככה יש, בעיות בתיאבון ומחשבות גם אולי שאין טעם לחיים וכולי. במקרים היותר קשים, זה כבר פחות מאחוז, אנחנו מדברים, מגיעים למצב של פסיכוזה לאחר לידה. פסיכוזה זה מצב שיש מחשבות שהקשר שלהם למציאות הוא יותר רופף. כלומר, כמו שאמרה אותה אם שרצחה את שלושת ילדיה, שהיא שמעה קולות, למשל. קולות זה חלק מהקשר הרופף למציאות, ששומעים קולות, שלפעמים גם אומרים לך לעשות משהו, שזה מצב נוראי לשמוע קולות, קול, שאין אף אחד מסביב ואומר לך לעשות משהו מסוים. אבל גם הרגשה שהתינוק אולי נועד לפגוע בה, או שהוא בכלל לא שלה, או איזה תחושות של ניתוק. יש באמת, זה מצב נפשי כל כך קשה, סוער, שהוא באמת לפעמים מביא להתנהגויות שהן יוצאות דופן. כן, וכמובן, כמו... וכמובן, אני חייבת לשאול אותך, כי זה משהו שבאמת לאורך היום ככה עלה בשיחות כאן אצלנו. גילוי מוקדם הוא כמובן כמו בכל תופעה שדומה לזו הוא חשוב. מתי זה מופיע? כי יש מקרים שבהם אני מבינה שזה מופיע אחרי חצי שנה, אחרי כמה חודשים. הרי זה לא מתפרץ ביום כשאנחנו מדברים על הדיכאון הפסיכוטי. נכון. הקיצוני. קודם כל, השלושה חודשים הראשונים הם הכי משמעותיים מהבחינה הזאת, ויש מדינות, אני יודע בארצות הברית, שמזמינות את היולדות אחרי איקס זמן לבדיקה כדי לראות שדיכאון של החרדה לא מתפתח. עכשיו, ברגע שיש איזשהו מצב נפשי כלשהו קודם, חרדה, דיכאון, זה תמיד מעלה את השכיחות. כי כל אישה אחרי לידה אז סובלת מאיזושהי תגובה אובר אמוציונלית. נכון, ופה הבעיה לפעמים להבחין מתי זה עובר את הגבול, כי לא ישנים anyway אחרי לידה. אני מביט מהצד, אני חייב לומר, כל הנשים, גם בבית אצלי, אחרי הלידה האישה היא מעט מדוכדכת, עייפה מאוד, כמו שאמרת, לא ישנים, יש עוד ההשפעות של הלידה עצמה. הרבה בכי, הרבה קושי. שלא נהפוך לחשדניים חלילה. קודם כל, אני חושב שגילוי... אבל גם אותה אישה לא תמיד יודעת מה היא בדיוק עוברת. נכון. אז איך אפשר באמת, מה הסימנים המאוד ברורים? כשזה נמשך יותר מכמה ימים, שהעצבות מאוד קשה, שהיכולת ליהנות מאוד נאבדת, שיש כל מיני רגשות... גם של זרות וגם של עצבנות כלפי התינוק וכלפי בני משפחה, שיש ירידה בתיאבון שלפעמים מאוד חדה, שלא רק שהתינוק מאיר בלילה, אלא גם קשה להירדם או מתעוררים בלי סיבה. זה תמיד חוסר תפקוד, אגב, בבית, עם הילדים, עם המשפחה, או שזה גם יוצא החוצה במקביל? זה עוד אחת מהבעיות, שלא תמיד זה מלווה ממש בחוסר תפקוד, כי זה כל כך, המצב הזה גם מגייס הרבה פעמים את האישה לאגור את כל הכוחות שלה כן לתפקד, כי זה הרי מוטרף. מה, אני הרגע ילדתי, אני אמורה להיות שמחה. אני מרגיש שערה, אז היא מגייסת עוד ועוד כוחות. לפעמים הפגיעה בתפקוד היא יותר מאוחרת, ולכן גם האבחון יותר מאוחר. דיברתם על האוכלוסייה הערבית, אני חייב לומר שבכל הפריפריות בעולם, לא רק בישראל, יש בעיה בגילוי של מצבים נפשיים, דיכאון ודיכאון לאחר לידה בפרט. זאת אומרת, זה לא משהו יוצא דופן אצלנו. והרבה פעמים גם האוכלוסיות האלה נוטות להשתמש פחות בשירותי הפסיכיאטריה, שהרבה פעמים אנשים פשוט מפחדים להגיע לפסיכיאטר. כאילו, נכון. נחווה כאיזה... רק מטורפים מגיעים לפסיכיאטר, נכון. רק המשוגעים, שזה ממש לא נכון, והרבה אנשים כמוני וכמוכם מגיעים לפסיכיאטר להיעזר. ואפילו אנחנו יודעים לטפל בדיכאון לאחר לידה, וזה לא אנחנו, כל אנחנו, כך מורכב. אנחנו רשמנו את הטיפים האלה, שעכשיו למדנו על דיכאון שאחרי לידה, שזו תופעה די נפוצה וכולי.
עד כמה אתה ממליץ, וכמובן שאתה מטפל בדברים האלה וצריך ככה לשם גילוי נאות, אבל עד כמה אתה ממליץ לנשים שחשות איזושהי מצוקה ללכת ולקבל טיפול? שיש ספק, אז אין ספק. לא חייבים גם להגיע לפסיכיאטר, אפשר להגיע קודם כל לרופא משפחה, לפסיכיאטר בקופה. יש הרבה אנשים בתוך בריאות הנפש שיודעים לזהות את זה וכולי. רק להגיד דבר אחד, שפסיכוזה שלאחר לידה, שזה המצב הפסיכוטי המסוכן, היא באמת, במקרים שלאחר לידה, קשורה מאוד לדיכאון, והיא לא קשורה בהכרח לסכיזופרניה. אבל כשיש שאלה, תבואו להיבדק. אגב, יש הסבר קליני למה זה פוגע בנשים מסוימות ובאחרות, לא? כי 10 או 15 נשים מתוך 100 עשויות להיפגע מדיכאון אחרי כן, לידה, אז מלכתחיל מלכתחיל הדיכאון הוא מצב מאוד שכיח, אבל אחרי לידה, כל הסטרסורים מסביב הם הרבה יותר קשים. אחד, יש שינויים הורמונליים לפעמים חדים, אז זה מאוד משפיע על המצב רוח ועל היכולת לווסת את הרגש, וכמובן פתאום יש עולל או תינוק קטן שצריך לטפל בו ולדאוג לו. הסטטוס המשפחתי השתנה לחלוטין מבחינתם. אולי גם תלוי מצוקה ותרבות בין היתר. תודה רבה לך, דוקטור אילן טל, וגם לך, השופט.